שלום לכולם. רציתי לדבר על המחשבה. אני הזכרתי את זה בשיעור הקודם, בהקלטה הקודמת, על העניין של המחשבה שלנו. שאנחנו מאוד מאוד מוסכים. עכשיו, קורה לנו שאנחנו תופסים את עצמנו באמצע היום, ושואלים את עצמנו, מה אני עושה עם עצמי? כמו שהזכרתי לפני זה אז, כשהיינו בטיקטוק, 2-3, פתאום אני שואל את עצמי, מה אני עושה עם עצמי? עכשיו השאלה, מי שואל את זה? כי אם אני נמצא הרי באיזשהו עיסוק מסוים, ופתאום עולה לי באיזושהי מחשבה ששואלת את השאלה הזאת, מה אני עושה פה? אז זה אומר שאנחנו, כלומר, יש, כביכול אפשר לקרוא לזה מודעות למה שאנחנו עושים. כלומר, יש את המחשבות, ואז יש שהמחשבות שאנחנו חושבים אותן, ואז יש משהו שמודע גם לזה. כלומר, יש כביכול לדעתי נראה לי שפשוט מתחולל בנו שתי דברים. יש את המחשבות שלנו שרצות בלי שליטה, ואנחנו גם אפילו לא מודעים לזה, אנחנו פשוט גם לא יודעים דבר אחר, אף אחד לא לימד אותנו מה לחשוב, איך לחשוב, כי זה בתוכנו, זה לא יוצא החוצה, זה בתוכנו, זה לא יוצא החוצה. כן. אז אנחנו חושבים שהמחשבות שלנו הם כביכול מוסתרים. אבל גם בלי קשר שהמחשבות שלנו מוסתרים, אני רוצה להגיד מתחולל בתוכנו משהו. אני רוצה להגיע לזה שאנחנו תופסים את עצמנו באמצע המשהו הזה, שאנחנו שמים לב שאני כביכול עושה משהו שהוא לא טוב. כלומר, מבזבז את הזמן באיזשהו עיסוק כמו בטיקטוק, באינסטגרם, ביוטיוב, בפייסבוק, לא יודע. כלומר, מבזבזים, מדפדפים, כאילו, יכולים לבזבז איזה שעות בכיף, כאילו, זה לא בעיה, מניסיון. אבל אנחנו כן תופסים את עצמנו, אומרים לעצמנו מה אני עושה עכשיו, מה עשיתי עכשיו, כאילו, מה בזבזתי עם זה? וזאת הנקודה שאני רוצה לגעת ברגע. כלומר, אנחנו תופסים את עצמנו, אבל ממשיכים לעשות את מה שאנחנו ממשיכים לעשות, כאילו, ממשיכים אחרי זה לחזור על זה, אחרי זה ממשיכים לחזור להיות בפייסבוק, לחזור להיות עוד שעה, עוד לבזבז זמן, ואז עוד תופסים את עצמנו. אז מה שאני רוצה לבקש זה, תתפסו את עצמכם ברגע הזה שאתם תופסים את עצמכם, ותעצרו. תעצרו רגע, ותשאלו את עצמכם באמת מה אני עושה עם עצמי. כלומר, מה המטרה שלי בחיים האלה? מה ההתעסקות שלי? כלומר, נולדנו לפה כדי להיות בטיקטוק? קודם כל לא. זה אפשר, כל בר דעת יכול להבין שלא נולדנו כדי לשבת ולהיות כל היום מול המסך.